הגענו למצב בלתי אפשרי לגמרי, שהמדינה מתקצבת כל שנה ביותר ממיליארד שקל את עולם הישיבות, העולם החרדי שלא מכיר במדינה. ביום העצמאות אף אחד לא אומר הלל, אף אחד לא שם דגל, לא מכירים במדינה, להפך. המדינה מבחינתם זה חורבן. יש כאלה ששמים שק ואפר ביום העצמאות. ורוב בתי הכנסת, תבדקו את זה. רוב בתי הכנסת החרדים בשבתות לא אומרים תפילה לשלום חיילי צה"ל. תבדקו את זה, תכנסו. תראו, האם אומרים תפילה לשלום חיילי צה"ל? האם אומרים תפילה לשלום החטופים? בקיצור, זה דבר מטורף לחלוטין, שמדינת ישראל מתקצבת ביותר ממיליארד שקל את מי שלא מחזיק לא ממנה, לא מתרבותה, לא ממלחמותיה, לא, כלום. אז איך זה צמח הדבר המטורף הזה? אני מבין, בתחילת המדינה, היו קבוצה קטנה אחרי השואה, אבל היום מדובר כבר על 1.3 מיליון אנשים. אז לתקצב את כל הדבר הזה שהוא מתעלם, מתבטל, מבזה, צוחק, זה דבר שלא יעשה. אני לא מבין איך בכלל אפשר להכיל כזה דבר. לפי דעתי ההיגיון הפשוט אומר שמי שלא מכיר במדינה ומי שלא שותף בחובות כמו בזכויות, הוא בכלל לא צריך לבחור. למה מאפשרים בכלל לחרדים להקים מפלגות ולהיבחר לכנסת? את זה אני לא מבין, את הדבר הזה. אם אתה לא משרת ואתה לא שותף פה לכל ההוואי ולכל העניין, אז מה פתאום להיבחר לכנסת? מה פתאום לבחור לכנסת? אני לא מבין את זה. כי כשאתה כבר בכנסת, אז אתה דואג לכל האג'נדה שלך. וכל הדבר הוא לא לגיטימי מההתחלה עד הסוף. ולא שאני בא להטיף פה שהחרדים צריכים להכיר בתרבות הברים של תל אביב. ודאי שלא. אבל בתוך מסגרת המדינה צריך להיות מקום לחרדים ולפועלם, והחרדים צריכים להיות משותפים בתוך המדינה, לא בצורה שנוגדת לתרבותם, לא בצורה שנוגדת לדת. ברור, זה ברור. אין פה איזה עניין של חילון, חס ושלום. אבל בצורה כזאת, ללכת ולתקצב, אני סבור, לא שהמדינה באה כאילו לעשות איזה קו אמצעי כזה, שרק אלה שלא לומדים יתגייסו. זה המפולת של המדינה. דווקא אלה שכן לומדים צריכים להתגייס. דווקא אלה שכן לומדים. התורה ומלחמת מצווה, מלחמת עם ישראל, מלחמת ההגנה פה, היא חשובה בדיוק כמו התורה, והיא באה מהתורה. זה חולשה מאוד גדולה שבאים ואומרים שרק אלה שלא לומדים, שהם יתגייסו. אז באים הרבנים החרדים ואומרים, לא, נמות ולא נתגייס. גם אלה שלא לומדים. ואני רואה את הבחורים מסתובבים ברחובות, טוחנים שם רוגלח ועוגיות, והנה עוד מעט יבוא בין הזמנים והם יצאו לטבע. אלה נלחמים בעזה, אלה יצאו לכל מיני נחלים. והראשי ישיבות יגידו להם, תשמעו, עכשיו כל העיניים עליכם. לא כדאי שתצאו עכשיו בבין הזמנים לכל מיני נחלים, כי עכשיו, אם אתם רוצים שיזרימו תקציבים, אז תהיו חכמים קצת, אל תצאו עכשיו לטבע וזה, כי אז יגידו מה שאני אומר. אז הם מנסים ככה לרצות את הפריץ, כמו שהיה בחוץ לארץ. הפריץ שלט, והשתדלו למרוח אותו בשביל שהוא יאפשר את הכל. זה נגמר הדבר הזה, נגמר. אנחנו צריכים לבנות את מדינת ישראל ביחד, כולנו ביחד. ואין פה עניין שמישהו ישתנה מתרבותו, מאמונתו. כל אחד באמונתו, אבל לבנות ביחד כל הגוונים וכל הפלגים את מדינת ישראל. זה מה שצריך להיות, ומי שלא רוצה, ומי שרוצה להיות נבדל, אז אין לו זכות בחירה בכלל. הוא לא צריך להיות שותף בזה. אדרבה, שהעולם החרדי יסתדרו לבד כמו סאטמר. סאטמר הם הרי נגד המדינה, אז הם מסתדרים לבד מתוך עצמם.
היותר עשירים ומסבסדים הרבה מאוד, וכל אחד ואחד נותן מס, לא למדינה, אלא מס לחסידות סאטמר. יש להם משטרה משלהם ובית חולים משלהם, והכל משלהם, ככה צריך להיות.